בהמשך נאזין לחדשות בכל הקשור ליחסי רומניה ישראל. רומניה ישראל, אירועים ויחסים בילטרליים. נשיאת הסנאט הרומני אנקה דרגו אירחה אירוע במתכונת היברידית בנושא אלימות במשפחה. באירוע השתתפו שגרירים מעשרות מדינות. בין המשתתפים היה גם אמיר סגרון, סגן ראש המשימה הדיפלומטית של מדינת ישראל בבוקרשט. לדבריו, הוא התכבד להשתתף בדיון המאורגן במטרה לחזק את שיתוף הפעולה הדו-צדדי והרב-צדדי בחילופי שיטות עבודה, חקיקה ומדיניות ציבורית במאבק באלימות במשפחה. אלימות במשפחה היא תופעה שקורית בכל רחבי העולם, לא רק ברומניה. לכן דנו בשיטות העבודה המומלצות שמדינות שונות מפעילות. דנו בצעדים היעילים ביותר להילחם בתופעה זו. אנו מדברים בתחילה על הצורך לזהות את האלימות במשפחה, לשכנע קורבנות לנקוט בפעולה, ואז להגן על הקורבנות האלימות הישירה והעקיפה, אך גם על שילובן של הקורבנות מחדש בחברה. עלינו לשים לב במיוחד לילדים. עלינו לדון גם בתהליך החינוך מחדש ובשילובם מחדש של התוקפים בחיי החברה, אמרה נשיאת הסנאט הרומני. העיר סוצ'אבה שבצפון רומניה תוכרז בעתיד הקרוב כעיר תאומה עם עיר נצרת. ההמלצה ניתנה על ידי שגריר ישראל דוד סרנגה בעקבות דיונים שקיים לאחרונה עם שלטונו סוצ'אבה במהלך ביקור של מספר ימים שהוא ערך בבוקובינה, אזור היסטורי בצפון רומניה. ראש עיריית סוצ'אבה יון לונגו הציג את ההזדמנויות של סוצ'אבה בתחום העסקים התיירות לצד פרויקט של פארק טכנולוגיה חדש שיפתח באזור. יוד וכבוד השגריר היה מעורב בחתימת הסכם התיירות החדש בין ישראל לרומניה, דומה להסכם שישראל חתמה עם יוון וקפריסין. העלינו את סוגיית עולי רגל מסוצ'אבה לארץ הקודש, הוסיף ראש העיר. דנו גם באפשרות להרחיב את שיתוף הפעולה בתחום המנהל המקומי, והשגריר המליץ לעירנו לערוך שותפות עם העיר נצרת מישראל. כידוע, העיר סוצ'אבה תאומה עם עיר בית לחם. הערכתי מאוד את הפרגמטיסט של השגריר שיש לו הצעות ופתרונות לכל הנושאים בהם אנו דנו. אני משוכנע שחלקם התממש בהקדם האפשרי. הודיתי לכבוד השגריר על הדרך בה הוא מקדם את בוקובינה וסוצ'אבה, אמר ראש העיר לונגו. כתוצאה משיפור המצב המקומי והסרת המגבלות שהוטלו בגלל מגפת COVID-19, פתח יצ'רי תל אביב את מעגל האירועים בהשתתפות הציבור. במסגרת זו נפתחה התערוכה מודל וחריטה, חתומה על ידי האומנית הישראלית מרים קוז'וקאו. התערוכה פתוחה בין התאריכים 6 במאי עד 7 ביוני 2021 ומכילה עבודות בשמן ותחריטים. התערוכה מציגה היבטי טבע ופורטרטים נשיים. העבודות בולטות ברעננות ובחן, עם נגיעות עדינות אך יציבות המציינות את האישיות החזקה של האומנת. בצלליות הקשביות אנו יכולים לזהות מאפיינים אופייניים של הדמויות מקריות כמו מרים ורות, דבורה ויעל, אסתר ויהודית. פתיחת התערוכה התקיימה ב-6 במאי ברומנית ובעברית בנוכחות הציבור בגלריית המכון. האירוע הועבר בשידור חי בעמוד הפייסבוק של יצ'רי תל אביב. על פי ההגבלות שעדיין קיימות, מספר הנוכחים בפועל מוגבל ל-30 אנשים. מרים קוז'וקאו הייתה חוקרת ומרצה בפקולטה לכימיה של אוניברסיטת בר אילן. השתתפה בשיעורי האומנות באוניברסיטת תל אביב ובאוניברסיטת בר אילן, קיבלה שיעורי רישום וציור במכון לאומנות אבני ומימד, וכן בסדנאות האומנים הישראלים צבי תדמור, יאן רחוברגר ואירה ריחברגר. היא חברה באיגוד הציירים והפסלים של ישראל. היא השתתפה בתערוכות קבוצתיות ואישיות רבות. דורל שור, סופר הומניסט, עיתונאי ישראלי בשפה הרומנית, אמר על מרים קוז'וקאו. הציירת מחזיקה במדע המשחק המאוזן בין ציור לצבע. שילוב של אלמנטים ציוריים מצליח לבטא את הרגש, אך גם את החיוניות ואת הקפדנות המגדירים את גישתה, ומצליחים להעביר
את תחושה של שירים קרומטיים עדינים.